יודעת מי נמצא פה ומי אוזנו קרויה. האם יש מי ששומע תפילת צועניה? מנודה אני נרדפת ואין לי כל זכויות, אבל את עצמי שואלת למה כך צריך להיות? לא נרדפים נא, עזוב אלוהים, הרעף רחמך על המסכן. למה בחלקנו רק נופלות הכללות וברכות אף פעם? לא נרדפים לה, עזור אלוהים, גם הם מבקשים משמעות בחיים. חולים בני בלי בית, נכים נתקעים, האין כולנו ילדי אלוהים.